הגיעו לנו מקררים, דגמים חדשים, רוצים להראות לכם פה בתצוגה, 25 ליטר, יש לו תאורה פנימית, בפנים ברז ניקוז, מגיע עם 2 שנאים, כל המוצרים האלה מגיעים עם 2 שנאים, אחד לרכב ואחד לבית. 25 ליטר עולה 1,650 כולל מע"מ, מוצר מאוד איכותי, אחריות לשנה על כל המוצרים. הדגם הבא 35 ליטר, תאורה, חשמל, סל, מסך מקדימה, ידיות נסיעה, הכל נשלט גם דרך האפליקציה, אפשר לכוון, לקבות, להדליק, כל מה שצריך. זה 45 ליטר, עולה 1,950, נפתח בצורה כזאת, סל, תאורה, 2 תאים גדול וקטן, מסך, ידיות נסיעה מחוזקות. אנחנו עוברים עכשיו ל-50 ליטר, זה ה-50 ליטר, סדרת T, מגיע עם גלגלים, מגיע עם ידיות נסיעה, שאפשר פשוט לסחוב אותו. 50 ליטר עולה 2,350, הוא נפתח ככה על הצד, יש לו 2 תאים, ימין ושמאל, אפשרות לשליטה בנפרדת בין 2 התאים, אפשרות להפוך את כל זה לתא אחד. זה ה-50 ליטר. הדגם הבא הוא 55 ליטר, מוצר חדש. 55 ליטר עולה 2,990. הוא מגיע לנו גם עם 2 תאים, שליטה נפרדת לכל תא. מגיע עם כמו משטח לחיתוך. הדלת פה מתפרקת, הדלת אפשר לשים אותה גם ימין וגם שמאל בשתי הצדדים. מגיע עם סוללה, הוא לא חייב חיבור לחשמל כל הזמן, הסוללה ניתנת ונותנת עבודה של בין 3 ל-4 שעות. מגיע עם גלגלים איכותיים, ידית אחורית וידית קדמית נשלפת. בוא רגע, עזור לי פה, תחץ, ידית נשלפת. זה ה-55 ליטר. הנה, עכשיו יראו את כולו. זה ה-55 ליטר. שוב, הדלת מתחלפת, ימין ושמאל. 60 ליטר, זה גם סדרת T, כמו ה-50. עולה 2,600 שקל. גם יש אופציה לשליטה נפרדת בין 2 התאים. אפשר להוציא את שתיהם, אפשר פה 4 מעלות, פה מינוס 2 לדוגמה. הנה, הכל נשלט מפה. ימין ושמאל. זה 60 ליטר, גם מגיע עם גלגלים. ידית אחורית, ומקדימה ידית אחיזה, הכל מחוזק, הכל ברמה מאוד מאוד גבוהה, אחריות לשנה על המוצרים. וזהו, מידות, תמונות, הכל בתוך הפוסט.